ישקני בי שמוליק גוברי, סלו, ג'נטל ימנייט סטייל, שמוליק גוברי. אנחנו מתחילים ברגל ימין, צעדה תימנית איטית בימין, and ימנייט is left, now right in, ימין ושמאל, לאחור וסגירה. יחד איתכם את זה, ואחת ושתיים, ושמאל ושתיים, ימין. ושמאל, לאחור, קטע שני. צימוד בימין, ימינה, ופתיחה עם חצי סיבוב. צימוד בשמאל, ופתיחה, חילוף סיכול, שלוש, ארבע, וסיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, והכל מתחיל מההתחלה. בואו נעשה איתכם ביחד צימוד ימינה, together with you, ופתח, סגור, פתח, אחת ושתיים, חילוף סיכול שלוש ארבע, הכל מתחיל מההתחלה, ימין שלוש ושמאל שתיים שלוש, ימין ושמאל לאחור וסגירה, צימוד ימינה וחצי סיבוב, צימוד שמאל וחצי סיבוב, אחת סיבוב ימינה, אחת שתיים שלוש ארבע, אנחנו מוכנים לחלק השני. זאת אומרת, בפעם השנייה עשינו את הסיבוב, שתיים, ימין לאחור, חזרה לשמאל, וימין מוכנה לחלק השני. צעדת חילוף למרכז בימין, שמאל לאחור, ומפנים כתף שמאל פנימה. פתח סכל החוצה, וסיבוב בשלושה צעדים, ושמאל חופשייה לעשות את אותו הדבר. שמאל, שתיים, שלוש, לאחור וימין פנימה, פתח סכל, סיבוב, והכל שוב, ימין, אחת ושתיים, לאחור. בשמאל, פתח, סכל, סיבוב שתיים ובשמאל, שמאל, שתיים, שלוש, ימין לאחור ופתח, סכל, סיבוב שתיים, שלוש, תוספת מעבר, ימין וסגירה, והכל מתחיל מההתחלה עם המוזיקה, בבקשה. סמך, יבוא דודי לגנו ויוכל פרים לגדיו, אורי צפון ובואי דמן, הפיכי גני זלו וסמב, יבוא דודי לגנו ויוכל פרים לגדיו, כל דודי שתיתי ינים חלבים